החיים עם הליכה אחת ארוכה. אוסף לא נגמר של צעדים. לפעמים הצעד קטן, ולפעמים גדול. לפעמים הצעד ספונטני. אומרים שהצעד הראשון הכי קשה. אבל קשה יש רק בלחם. בהליכה הזאת כל סנטימטר חשוב. יש כאלה שהולכים לאט. ויש כאלה שמעדיפים מהר. אבל לא משנה אם אתם הולכים אחרי הלב. או נגד הזרם. למסע הזה תדאגו לצאת בנעליים שמתאימות לכם. וישוז, רשת חנויות ואתר מותגי הנעלה.